שלום לכולם, כאן שלומי קינן. לפני שממשיכים, זכרו לעשות סאבסקרייב לערוץ וללחוץ על נוטיפיקיישנס, זה עוזר לקידום הערוץ וככה גם תוכלו לדעת מתי אני מעלה תכנים חדשים. זה קורה כל שבוע, שבועיים בערך. כמו כן, אנא עשו לייק לסרטון בו אתם צופים עכשיו, זה מסייע מאוד לאלגוריתם של יוטיוב להפיץ את התכנים האלה הלאה לעוד אנשים שמעוניינים ואוהבים לראות את זה. לינק לתמיכה בערוץ, קישורים לפודקאסט קלאסי קינן, לקבוצות הרלוונטיות בפייסבוק, וגם מומלץ במיוחד הקורסים הדיגיטליים, נמצאים למטה בתיאור של הסרטון. בקיצור, עשו סאבסקרייב, עשו לייק ותמכו בערוץ באמצעות הקישורים בתיאור של הסרטון למטה ביוטיוב. המשך צפייה מענה. והיום אנחנו במפגש רביעי על שוברט, מסדרה קטנה ונחמדה, אבל היום המוזיקה באמת היא הכי עצובה. כי זה שוברט בסוף הדרך, השנתיים האחרונות לחייו. כבר דיברנו על זה שחייו של שוברט היו באמת סיפור טרגי. מכל סיפורי המלחינים, אני חושב שזה הטרגי ביותר, מותו בגיל כל כך צעיר, לפני גיל 32, מהגבת. ושוברט ידע שהוא נוטה למות. ודאי שבשנתיים האחרונות, השנה וחצי האחרונות לחייו, שהיצירות מופת הענקיות שאנחנו נשמע היום, גם את מעט ממחזור השירים, ממסע החורף, וגם עוד שתי יצירות שמאוד מאותה תקופה ומשקפות בעצם את אותו הדבר. מחזור השירים עצמו הוא באמת נחשב אחד מהגדולים ביותר בסוגת הלידר, הסוגה של השיר האומנותי הגרמני, והוא גם מאוד באמת דרמטי, או מאוד, עם הרבה מאוד כוח. שוברט הלחין את זה כבר באמת בתקופה הזאת שהוא במלנכוליה קשה, כך זה מה שחבריו דיווחו עליו, שהוא במשבר נפשי, בדיכאון מאוד מאוד קשה, שאפשר להבין את זה. והשירים הם אכן מאוד עצובים ומלנכוליים. כשהסיפור המסגרת, הטקסט של וילהלם מולר, זה משורר שגם הוא חייו היו טרגיים, והוא נפטר בגיל צעיר, הוא נפטר בשנה לפני שוברט. וזה כאילו סיפור המסגרת זה על אהבה נכזבת, או על זה שהאהובה עוזבת את המספר, את המשורר, ואיך הוא נכנס לדיכאון מזה, וזה מתאר סצנות, סצנות חורפיות, אחת אחרי השנייה, שכולם במין הדיכאון הקשה מאוד עד האובדנות בעקבות אותה אהבה, אותו שברון לב. אבל ברור ששוברט כאן מלחין את זה לא בתור שברון לב, אלא בתור באמת מין מבט על כבר אל החידלון. ויש לנו את ההליכה הזאת אל החידלון עד הסוף. אנחנו נשמע כמה שיאפשר לי הזמן. אני רוצה, אמרתי, להשמיע עוד שתי יצירות מהתקופה המאוחרת הזאת של שוברט. אבל אנחנו נראה באמת איך הדברים גם מתקדמים דרמטית תוך כדי השירים. דבר מאוד מעניין שאני רוצה שנשים אליו לב בזמן ההזנה, זה לליווי של הפסנתר, ששוברט כאן באמת הוא מלחין את הליווי של הפסנתר באופן מכונן, דרמטית. המלווה הוא לא סתם מלווה, הוא גם מספר חלק מהסיפור. ולפעמים התיאור ממש, ממש גרפי. לפעמים אני גם אגיד, אני לא רוצה להפריע יותר מדי לשירים, צריך לשמוע אותם, אני לא אדבר יותר מדי בזמן השמעת השירים, אבל אני אסב את תשומת לבכם פעמיים, תראו איך הפסנתר כאן מתאר בעצם את הקרח, את הטיפות הקרח האלה שנופלות, או למשל, את הדברים האלה, באמת, התיאורים האלה הם פשוט מדהימים, ואנחנו ראינו קצת במפגשים הקודמים, דיברתי על השירים של שוברט לצד המוזיקה הקאמרית שלו, גם היום אנחנו נראה את זה לצד מוזיקה קאמרית מאותה התקופה, אבל גם בשירים מהם כבר ראינו איך שוברט הולך לכיוון הזה של לתאר עם הפסנתר את ההתרחשויות בשר היער ובגרחן ליד הכישור, אז גם פה. אז בואו נתחיל. המחזור מתחיל בשיר גוטן נחט, לילה טוב, והשיר הזה באמת מתאר את סיפור המסגרת. אני שוב לא רוצה לדבר יותר מדי ולהפריע, אני רק אגיד, ההקלטה שאנחנו שומעים היום, ההקלטה אהובה מאוד של פישר דיסקאו וג'רלד מור, דיסקאו הקליט את המחזור הזה לא פחות משבע פעמים, ושלוש פעמים עם מור. זו ההקלטה השלישית, האחרונה המאוחרת שלו עם ג'רלד מור, ובאמת פישר דיסקאו זה אחד הזמרים הנפלאים והמבצעים הנהדרים של שוברט, כנה לגבי ג'רלד מור שהוא מלווה שוברט
נהדר. אז הביצוע הזה הוא באמת נפלא ומומלץ מאוד. אני שוב, מקוצר זמן, ולא אשמיע את כל השירים, אני אשמיע כמה באמת דוגמיות מייצגות מהמחזור, ואני מאוד ממליץ, בטח באווירה החורפית ששורה עלינו עכשיו, אחר כך ללכת ולהאזין למחזור המלא, עם המילים, עם התרגום שלהם, אני אקרין פה את התרגום של השירים שאני משמיע, זה גם ודאי שמוסיף לחוויה במקרה כזה להבין ולקרוא גם את המילים. אז אנחנו מתחילים. לילה טוב. Damit du mögest sehen,
זו באמת אווירה אחרת של שוברט, כבר לא השוברטיאדיות העולזות. זה לא מחזור שירים שיועד לנגינה מהסוג הזה בציבור של שוברטיאדיות. ובאמת ששוברט ניגן את זה פעם הראשונה לחברים הקרובים שלו ושר את זה בעצמו, הם היו בהלם מוחלט. הם לא אהבו את זה במיוחד, וכנראה גם הייתה להם תחושה ששוברט מדבר כאן על עצמו. בשיר הבא על השבשבת, הפסנתר מנגן משהו שבשבתי בהתחלה, הפתיחה הזאת. וזה מבסס בעצם את כל הליווי, התנועות האלה של אותה שבשבת על הבית. בואו נאזין מההתחלה, אני אקרין את המילים. Des Hauses aufgestecktes Schild, so hätt nimmer suchen wollen im Haus ein treues Frauenbild. Der Wind spielt drinnen mit den Herzen, die auf dem Dach nur nicht so laut. Was fragen Sie nach meinen Schmerzen? Ihr Kind ist eine reiche Braut. Der Wind spielt drinnen mit den Herzen wie auf dem Dach, nur nicht so laut. Was fragen Sie nach meinen Schmerzen? Was fragen Sie nach meinen Schmerzen? Ihr Kind ist eine reiche Braut. וכמו שכאן הייתה לנו את השבשבת, בפעם הבאה יש לנו את התיאור המוזיקלי של הטיפות הקפואות האלה של הקרח שנופל. אז הפסנתר באמת מביע את זה בליווי. טיפות קרח קפואות. בואו נשמע את השיר ונראה את המילים. דמעות קפואות. Doch aus dir
יש כמה שירים כאן שלפעמים מבוצעים מחוץ להקשר של וינטרייזה של מסע החורף בכללותו. מקובל לפעמים גם את השיר הראשון, את לילה טוב, וגם את השיר הבא על עץ התרזה. לפעמים מבצעים מחוץ לוינטרייזה. זה אחד מהשירים באמת יפים וידועים של שוברט גם מחוץ להקשרו. וזה גם השיר היחיד בערך שהחברים של שוברט באותו... באותה פעם ראשונה שהוא שר להם את זה, השיר האחד שהם אמרו שהם אוהבים. זה גם אחד מהשיאים הדרמטיים של המחזור כולו. העץ מפתה את המשורר, את המספר, בעצם לסוג שזה נשמע כאילו שהוא הולך לאבדון, שהוא הולך להתאבד בתוך העץ. ובאמת יש פה הרבה מאוד את אותו... רגש שוברטי של המוזיקה של החידלון של הסוף. אנחנו נשמע את השיא הדרמטי הבא באותו האופי. בוא נאזין. Nun bin ich mein
manche Stunde entfernt von jenem Ort und immer dies Rauschen du fändest Ruhe dort. Nun bin ich manche Stunde entfernt von jedem Ort und immer hör ich's Rauschen, du findest Ruhe dort, du findest Ruhe dort. איזה שירים. כן, יונה, אני אעצור ותגיד. אמרתי, אני מדלג, אני לא משמיע את כל שירי המחזור, אני משמיע חלקים מתוכו, אבל השירים באמת כל כך יפים, והדרמה נהדרת. באווירה מעט שונה, אבל הכל באמת בא לאותו המכלול. השיר אחד לפני האחרון של החצי הראשון של מחזור מסע החורף, שיר מסע החורף. השירים פורסמו בשני חלקים. 12 שירים בכל אחד מהם, המחזור כולו כולל 24, שוברט הלחין את החצי הראשון, כי הוא לא ידע בעצם על הפרסום של החצי השני גם, אז הוא הלחין אותו, ומיד שהוא סיים, הוא גילה שקיים עוד חלק, עוד 12 שירים של המשך המחזור, והלחין גם אותם, זה השיר שאחד לפני הסיום של החצי הראשון, שיר האביב, הנהדר, בוא נשמע. חלום האביב. Und als die Hähne krähten, da ward mein Auge wach, da war es kalt und finster, es schrien die Raben vom Dach. Da war es kalt und finster, es schrien die Raben vom Dach. Und denke den Traumen nach und sieht sich hier allein.
mentre tronerà. חצי השני של המחזור מהספר השני, מ-12 השירים ששוברט הלחין חצי שנה אחר כך, שהשיר על הדואר באווירה באמת שונה, והוא נאזין. שימו לב לליווי של הפסנתר, ברור, הדואר רץ ומגיע. אחד מהשירים החזקים, או אחד מהשירים שאני הכי אוהב של שוברט, על העורב, ואם לא הבנו שהמספר מדבר כאן לא רק על אהבה נכזבת, אלא גם על הדרך אל המוות, העורב, השיח שלו, עם התמונה הזאת של העורב כאן, מסביר לנו באמת עד כמה המלנכוליה כאן עמוקה. בואו נאזין. Willst mich nicht verlassen?
meinst wohl, bald als Beute hier meinen Leib zu fassen. Nun, es wird nicht weit mehr gehen an dem Wanderstabe. Krähe, lass mich endlich sehen, treue bis zum Grabe. Krähe, lass mich endlich sehen, treue bis zum Grabe. עורב, והשיר שמסיים וסוגר את המחזור, איש תיבת הנגינה, לרמן, יונה רצה להגיד כמה מילים? כן. אוקיי, כמו שראיתם עד עכשיו, כל ה-20 שירים הם באווירה של חורפית, באווירה חורפית. השיר האחרון הזה, לרמן, איש תיבת הנגינה, הוא ממש מתאר את הקור ואת הכפור בצורה כזאת, הפסנתר והקול של האדם, שממש אתה מרגיש את הקור בעצמות. אני מסכים איתך, זה שיר מצמרר. המילה צריכה להיות מצמרר. נכון, נכון. בשני מילים, אתה תשים את המילים, אבל בשני מילים אני אגיד שזה מתאר זקן עם תיבת נגינה, מסובב אותה בחושר, בקור, יחף, על שלג, ואף אחד לא עוצר, אף אחד לא שומע אותו, רק הכלבים נופחים, והתיבה שלו, הצלוחית שלו, נשארת תמיד ריקה. והוא ככה נמשך השיר, ובסוף, בסוף, בשני השורות האחרונות, זה המשורר אומר לאיש תיבת הנגינה, זקן חביב, האם תבוא איתי ללוות את השירים שלי, עד כדי כך נכון. הוא מעריך אותו, והוא אוהב אותו לעומת כל האחרים. אבל למה כל הסיפור הזה, סיפור אישי יש לי. הייתי בחוץ לארץ בטיול עם חברים, והלכנו בכל מיני מקומות, ובאחד הכפרים, באחד העירות הקטנות, היה מוזיאון של תיבות, של כלי נגינה מכניים. ואחד הלכנו לפה, הלכנו לפה, הלכנו לפה, פתאום מגיעים לאיזה חדר שיש תיבת נגינה. והמדריך הגרמני רוצה לדבר. אמרתי לו, לא, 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 אני אדבר עכשיו. ואז אני הסברתי, טוב, יותר בנימוס, כמו שאני עכשיו מתאר את זה, והוא אמר, כן, כן, בבקשה. ואז סיפרתי לחדרים שלי על השיר הזה, וגם תיארתי להם על מה מדובר, ואמרתי, אני אסובב את המניברה, ואני הקראתי להם את השיר הזה, בתרגום עברית שלי. יפה. והם ממש, ממש בחו. כן. אתם תראו את המילים כל כך קשות. נכון, תכף אנחנו נגיע. מרגשות. יונה. בבקשה. כן, תודה רבה, זה באמת מרגש, גם אתה ריגשת, סיפור יפה, ובאמת, מה שאתה מתאר הוא נכון, צריך אולי רק להוסיף, שהליווי באמת של הפסנתר, שמתאר כאילו את תיבת הנגינה, הוא באמת מהפנט בצורה לא סימפטית. שוברט פה משכיל לעשות את זה בתור משהו שבאמת הוא מצד אחד מאפנט אותנו ומצד שני מושך דוחה. הדבר הזה של הליווי של הפסנתר פה הוא פשוט מבריק שמייצג את איש תיבת הנגינה שחוזר על עצמו לא תמיד בדיוק אותו באותה המהירות. זה נהדר. זה חודר, זה קורע לב, זה השיא הדרמטי של היצירה. זה הדרך באמת אל החידלון, אל הסוף. בואו נשמע. Drüben hinter
dem Dorfe steht ein Leiermann. Und mit starren Fingern dreht was er kann. Barfuß auf dem Eise wankt hin und her. Und sein kleiner Teller bleibt ihm immer leer. Und sein kleiner Teller bleibt. מסע החורף. בהחלט טלטלה רגשית, המחזור השירים הזה, ואני מקוצר זמן לא יכול להשמיע את כולו בוודאי, אבל בהחלט מומלץ, מומלץ מאוד להזין. איילה, רצית לומר משהו בקשר לליווי? בשמחה, איילה. רציתי לומר, בקשר לליווי, הסנטרן לא תמיד מכיר את כל התוכן של השירים, במיוחד אצל דישובר, זה מאוד קשה. והחוכמה היא באמת להיכנס לתוך האווירה הזו, והכוונה שלו, זה הקושי. רק צריך להציג את איילה, איילה שווימר ליוותה את השירים האלה כפסנתרנית, היא מכירה את זה מניסיונה. אני מדברת בתור מניסיוני. מניסיונה, כן. אני מאוד אהבתי את אהבתי מאוד ללוות במיוחד את השירים של שובר. כן. אני התחלתי, סיפרתי בהתחלה שהייתה לי הזכות ללוות את נתניה דוברת, שמודקה בוודאי הזכיר אותה דווקא השבוע. וגם חוץ מזה, ליוויתי זמרת נפלאה, שלא לא הייתה מוכרת. היינו נפגשות שבוע, מדי שבוע. יום בשבוע לנגן שירים של סופר. שרה ואני ליוויתי אותה, זו הייתה חוויה לא נורמלית. היא הייתה אמא של מכוון פסנתרים ידוע בשם ריקרדו, מהוותיקים שלנו זוכרים אותה בבית. היא שרה נפלא, ואני זוכרת שאנחנו שתינו נכנסנו לאווירה הזו, היה נפלא. אבל שוב, אני אומרת, מאוד קשה, מאוד קשה, לא מבחינה טכנית, אלא דווקא מבחינה מוזיקלית,
להיכנס ממש לתוך השירים האלה. כן. אני עשיתי את זה די טוב, אני חושבת, אבל נהניתי מאוד. בהזדמנות יהיה לנו לכבוד לשמוע אותך מלווה את השירים האלה של שוברט, ודאי. הלוואי, אם נמצא איזה דמר. בהזדמנות, איך? תודה רבה, יאללה. תודה. אז לסיום באמת, מאותה תקופה, ויצירה קאמרית שעוד לא הצלחתי, לא יצא לי לשבץ אותה במסגרת המוזיקה הקאמרית של שוברט ששמענו במפגשים הקודמים, בעיקר באמת כי היא שייכת לתקופה הזאת ושייכת למחזורי השירים, למחזור השירים הזה מבחינת האווירה שלה. אני מדבר על השלישיית הפסנתר, 929, האנדנטה מתוכה. פרק מאוד מאוד ידוע, הגיע, כבר מצא את דרכו לכל אמצעי המדיה, אחד מהפרקים הקאמרים הידועים והיפיפים של שוברט. ולמרות שברור, זה לא קשור ישירות למחזור השירים, באווירתו, ודאי שזה ליד, כמו שראינו את המוות והעלמה, שהיה קשור ישירות לשיר המוות והעלמה, פה זה לא ישר קשור לשירים האלה, אבל בהחלט מתכתב איתם, גם בליווי של הפסנתר בחלק מהשירים ששמענו, בוודאי שבאווירה. אז עומת לסיום את הפרק הנהדר הזה, המאוד מאוד ידוע, מתוך השלישיית הפסנתר מבמול, דויטש 929. אנחנו בחלק A. יש שני חלקים, A ו-B. זה ה-A. ואתם בטח חושבים, באיזה סרט שמענו את זה? באיזה תוכנית? איפה? מאיפה אנחנו מכירים את זה? אז אין תשובה אחת, יש פשוט המון. אחת מהיצירות הכי אהובות בקולנוע. נראה את ההקלטה שאנחנו שומעים. לא חיה, זה לא אלמה והמוות. אלמה והמוות דיברנו לפני שני מפגשים. זאת שלישיית פסנתר. במי ומול. כוזבים, המנגיניים מהסרט ברי לינדון, נכון, בין השאר. נכון. כאמור, אפשר לבדוק ויקיפדיה, יש עשרות סרטים ותוכניות טלוויזיה שלקחו את הקטע הזה של שוברט. והנה כמובן במוזיקה הקאמרית שלו הוא בונה את הדברים האלה לפי הצורות הקלאסיות, צורות של מוצרט, בטהובן והיידן. היינו בחלק A ועכשיו חלק B. גם זו אחת מהיצירות האחרונות ששוברט הלחין בשנה האחרונה לחייו. ליד מחזור השירים ששמענו, ליד הווינטרייזה, ליד מסע החורף. ואם נעשה עוד מפגש על שוברט, נשמע גם את הסונטה מספר 20, 959, שגם מאותה תקופה נהדרת. חזרנו לחלק A, לאותה מלודיה מאוד ידועה.
כן, נכון, זה אופוס 100. דויטש 929. פרק שני. יצירה נהדרת. חורפית ואווירתה בפרק הזה ודאי. ואז מין חלק פיתוח קטן באמצע הפרק. אמרנו הצורות האלה, צורות של היידן, מוצרט ובטהובן, וכאן במוזיקה הקאמרית המאוחרת שלו שוברט בהחלט מתכתב עם בטהובן. חוזרים לביפאופס החלק השני. נראית ההקלטה הנהדרת שאנחנו שומעים, מאוד מומלץ. בכלל, כל הטריאוז כאן, זה לא רק שלישיות פסנתר, יש גם שלישיית מיתרים של שוברט. הם נהדרים. פשוט להאזין לדיסק הכפול הזה, כולו. נפלא פשוט. מפתח נהדר את הנושאים שלו. הוא באמת מושפע מאוד מבטהובן. בפעם הקודמת עקבנו אחרי אותה השפעה. גם בטהובן, גם היידן, גם מוצרט, כאן זה בפירוש בטהובן. והליריות היא של שוברט. שימו לב איך שוברט מגיע חזרה לנושא הראשון, אותו נושא מאוד ידוע ומאוד אהוב. שימו לב איך הוא מכין אותו. Thank you.
שוברט, מוזיקה של הסוף. תודה רבה רבה לכם, ותודה לאיילה וליונה על ההשתתפות. הייתם נהדרים. לפני שנפרדים, תנו לי לספר לכם על הקורסים הדיגיטליים שנמצאים כבר ברשת. קלאסי קיינן, הקורסים הדיגיטליים של שלומי קיינן. הקורסים מיועדים לחובבי מוזיקה מעמיקים שרוצים לדעת יותר. המפגשים מועברים בלשון בהירה וקלה, בלי צורך בקריאת תווים או השכלה מוזיקלית. השיעורים כוללים גם המלצות על ביצועים והקלטות של היצירות. בכל קורס יש שיעור פתוח אחד לצפייה ללא תשלום, מה שאומר שזה שווה, אפילו אם אתם לא רוצים לשלם עליהם, יהיה לכם שם תוכן לראות בחינם. הקורסים שכבר יש, באך, מוזיקה מגן העדן, אמדאוס, המוזיקה האלוהית של מוצרט, מבוא למוזיקה של ריכרד וגנר, בטהובן, העוצמה והיופי, וחדש, מאלר, המשורר הסימפוני. כל אחד מהקורסים האלה יותר מ-15 שעות, וכל הזמן מתווסף גם עוד חומר. הקורסים עצמם דינמיים, ואני מוסיף להם הרצאות נוספות ככל שאני בעצמי עורך אותם. אז זה כל הזמן גם משתפר ומשתדרג. מי שמעוניין לבדוק, הקישור נמצא בתיאור של הסרטון בו אתם צופים עכשיו. אני מזכיר לעשות סאבסקרייב, לעשות לייק, ואנחנו נשתמע בפעם הבאה.